כאילו זה פוקוס, זה מיקוד אחר, זה לא מה אני... טוב, אולי אני צריך לשתוק, לא לשתוק, לענות, לא לענות, לכעוס, לא לכעוס, זה לא מעניין בכלל. יש משהו שאני צריך לדעת אותו, תדע אותו, יסתדר לך, לא תדע אותו, לא יסתדר לך. מה זה אתה צריך לדעת? מה קיים גם אם לא תדע אותו? כלום. אם תדע את הכלום, לא יחסר לך שום דבר, אם לא תדע את הכלום, תמיד יחסר לך. זה הרעיון. זה לא משנה לך? לא משנה. כי זה דברים, אני אסביר לך למה לא משנה. כי זה דברים שכבר דיברנו עליהם עשרות פעמים. אם עכשיו כל משפט שאני אגיד, אני אסביר אותו, אנחנו לא נסיים. לא אמרתי, תסביר, אמרתי רק תחזור. תחזור, אמרתי שאם אתה תדע, אם אתה תדע את הכלום, לא יהיה חסר לך כלום. אם אתה לא תדע את הכלום, אז יהיה חסר לך הכל. מה זה אומר? זה נושא אחר. אבל יפה, כאילו, הגעת לזה שלי. מה הדבר שאני לא יודע, מה הדבר היחידי שאני לא יכול לדעת? לא, לא, לא. היום, היום, אני מבין שמה שאתה צריך לדעת אותו, שקיים גם בלעדיך, זה כלום. אבל זה לא הבנתי. אז הבנתי שיש משהו שצריך לדעת אותו. ובוא נניח שאתה מבין שאתה צריך לדעת כלום. איך אני יכול לדעת כלום? מה זה אומר לדעת כלום? איך אפשר לדעת כלום? מה זה אומר לדעת כלום? זה לא פתח את הבעיה. כלום זה גם, זה אומר שזה אחד. לא, בסדר, אני גם ידעתי את זה של... עכשיו רגע, עכשיו רבי נחמן נתן הנחיה בספר במקום אחר. הוא אמר כזה דבר. הוא אמר כשבן אדם משיג, מבין, את כל מה שביד השכל האנושי להשיג, אז שב שכלו שכל הנקנה. הוא אומר כזה דבר, אם אתה תבין את כל מה שאתה יכול להבין, אתה פתאום תדע את מה שאתה צריך לדעת. כאילו... איך אני יכול להבין את כל מה שאתה? רק תשב טיפה את השם. כל מה שאתה צריך להבין. רבי נחמן אמר, אם אתה תעשה את כל מה שאתה יכול לעשות, עד ה-100% האמיתי, יבוא, כאילו כמו אלוהים יצא מהשמיים, נגיד לך, הנה כך, אני אוסיף לך בונוס. אני אוסיף לך, עכשיו תהיה כמוני. משהו כזה, משהו בקונספט הזה. תבין עכשיו. תגיע למסה הקריטית לא קריטית, ה-100%. כן, מסה הקריטית הסופית, בום. תקבל משהו חדש, כן, כי יש, כי תבין, 99% זה שונה מ-10% ביחס ל-100%, כי 99% יותר קרוב ל-100% מ-10%, אבל שניהם זה לא 100%, שניהם זה צמצום, מצד אחד זה יותר קרוב. שניהם מצומצמים, כן. רק שתגיע ל-100%, בום. עכשיו, ה-100%, יש לו בפני עצמו, יש לו משמעות. השלמות, לא משנה באיזה נושא, השלמות, היא כשעצמה, היא משנה באופן מהותי את כל החוויה כולה. עכשיו, אז מה שרבי נחמן אמר, אמר, אתה צריך לדעת משהו, לדעת. עכשיו, ברגע שאני הבנתי את זה, מאותו רגע כבר לא עניין אותי דברים רגילים, כאילו לא עניין אותי השאלות, אפילו השאלות של איך אני צריך לחשוב, כבר לא עניינו אותי, זה לא מעניין לך אתה צריך לחשוב. השאלה היא מה אתה יודע. אם אתה יודע משהו מסוים, אז כל מה שאתה חושב, רוצה, עושה, זה אחרת. אם אתה לא יודע אותו... וזה אתה אומר את שאלה לפעמים? כן, כי אם אתה יודע שהכל אחד, אז לא משנה מה אתה עושה, רוצה, חושב, מאמין, לא מאמין, משקר, לא משקר, יש לו, לא משנה. אם אתה לא יודע שזה אחד, אז לא משנה מה יש. אחד הכוונה היא שאתה מבין שהכל טוב באותו מידה. אם בן אדם חושב שהכל טוב באותו מידה, הכל טוב באותו מידה פירושו של למות ולחיות אותו דבר. עכשיו, אם אתה חושב שהכל טוב באותו מידה, לא משנה מה ייתנו לך ומה יקחו לך, תמיד טוב לך. ואם אתה לא חושב שהכל טוב באותו מידה, חושב שאני יודע, לא משנה אותו דבר. אותו דבר, לדיון שלו אותו דבר. אבל אם אתה לא יודע שזה הכל טוב באותו מידה, אז תמיד בשיתנו לך, אתה תרצה משהו יותר טוב. זה הסיפור. עכשיו, אם אתה תדע שהכל טוב באותו מידה, אתה גם לא תרצה שום דבר. לכן אתה לא יכול רק לדעת שהכל טוב באותו מידה, אתה גם צריך לא לדעת שהכל טוב באותו מידה, אבל אז אתה סובל. אבל אם אתה כבר יודע שהכל טוב באותו מידה, אז אתה לא באמת סובל מזה שאתה חושב. לא סובל, אתה נהנה. בעצם זה שיש משהו במלות. עכשיו, מה שאני עשיתי בכל מקרה, זה פשוט התעסקתי בלנסות להבין. אומרת, אמרתי, עזוב עוד, כי תבינו, אנשים מתעסקים, רגע, אני צריך לחשוב ככה, אני צריך לחשוב ככה, מה אתה רוצה לחשוב ככה, אמרתי, אז לא משנה בכלל מה אתה חושב. משנה אם הבנת את מה שאתה חושב. כאילו, תנסה להבין את הדברים. זה עוד שלב אחד עמוק יותר. כן, שזה כבר לא משנה לך אפילו מה אתה חושב, לא משנה לך איך אתה חושב, לא משנה לך... כן, זה עמוק יותר. כאילו, זה כבר לא מעניין אותי הצורה של איך אני מבטא את החשיבה שלי. מעניין אותי מה הבנתי את החשיבה שלי. נגיד לדוגמה, אתה חושב שרע לך בחיים, לדוגמה. עכשיו, השאלה היא, נגיד שאתה חושב שרע לך בחיים, עכשיו, השאלה היא, זה לא... מה השאלה? השאלה היא, זה לא אם זה טוב לחשוב שרע לך בחיים או לא. מה זה רע עכשיו?
השאלה היא שבוא נבין מה בכלל פירוש אני רע לי בחיים, מה זה אומר? תבין את זה, לא משנה מה חשב, תסתדר לך. נכון, לא תבין. ואם לא תבין את זה, גם לא משנה מה יהיה לך, לא תסתדר. לא, אבל תקשיבו, אני אסביר עוד פעם. יש כמה רמות. הרמה הבסיסית ביותר אומרת, כדי שיהיה לך טוב בחיים, אתה צריך לשנות את העולם בחוץ. אתה צריך שבמקום שלה לבית יהיה רכב כזה, אתה צריך שיהיה רכב אחר. איך זה קשור אליך? לא קשור, אבל בחוץ, מתחת לחלון, יש רכב בצבע אחר. יהיה צבע כזה, תרגיש כך את זה. זה הרמה הכי נמוכה. שכדי שיהיה לך טוב בחיים, אתה צריך שיהיה כמה שיותר שינויים חיצוניים במציאות. בשבילי אני מתכוון? לא, כל אחד יש בפועל. בן אדם קם בבוקר, מה אני אעשה כדי להיות מאושר? כדי להיות מאושר אתה צריך בית חדש. כדי להיות מאושר אתה צריך זוגיות, אתה צריך בריאות. אוקיי, אוקיי, עכשיו גם בתוך זה יש דרגות. כי יש את אלה שחושבים שמה שעשה אותו מאושר זה מה שקורה בחוץ. יש כאלה שאומרים לא, מה שעשה אותי מאושר זה עיקר שאני יהיה בריא. זה גם בחוץ, כי זה לא תודעה, אבל זה יותר פנימה. לא משנה לי מה קורה בעסק שלי, משנה לי מה קורה במשפחה שלי. ויש אחד אומר, בוא נצמצם עוד יותר, בוא נתנקז על פנימה, מה קורה לי בגוף שלי, מה קורה לי בבריאות שלי. אם אני בריא, מה אכפת לי? אם אני לא בריא, גם מה אכפת לי? אבל זה עדיין גם מחשבה למתחילים. אחרי שאתה מתבגר, אתה אומר, רגע, זה לא משנה בכלל אם אני בריא, חולה, זה לא משנה. משנה איך אני חושב, אני רואה את החיובי או את השלילי. אז אתה מתבגר יותר, אתה אומר, מה זה משנה מה אתה שלילי את החיובי? משנה אם אני רוצה את זה או לא רוצה את זה. אז אתה אומר, טוב, עכשיו, ואז הפוקוס שלך מתחיל להתכוונן. כי אם בהתחלה עבדת ולהרוויח כסף כדי לקנות הבית, עכשיו אתה עובד באיך אני יכול לרצות את המציאות. זה גם עבודה. כי אתה עדיין מתאמץ לעשות משהו. אתה מתאמץ... איך אני יכול לרצות את כל מה שקורה לי? מציאות זה כל מה שקיים, זה נקרא מציאות. לא, אם אתה עובד כדי לחסוך לקנות בית, ואחר כך קנית בית, אז לחיות את המציאות, מה זה אומר? לקנות בית זה גם משהו של המציאות. לא אמרתי לחיות את המציאות. לעבוד בשביל המציאות, אמרתי. אמרתי משהו אחר, אמרתי שבהתחלה, בן אדם כולם רוצים להיות מאושרים. כולם אותו דבר רוצים. עכשיו, בהתחלה בן אדם כדי להיות מאושר, אומר, כדי שאני אהיה מאושר, אני צריך בית, כסף, עבודה, שיכבדו אותי, כל מיני סיפורים. ודרך אגב, גם פה יש דרגות, כי אתה יכול להגיד, אני רוצה, לדוגמה, להגיד, אני רוצה כבוד, זה בעצם דבר יותר רוחני מאשר אני רוצה כסף, נגיד. אתה אומר, אני רוצה הערכה. לא אכפת לי מה יש לי, אכפת לי מעריכים אותי. עכשיו, אבל בפנימי יותר, לא אכפת לי אם יש לי או אין לי, אכפת לי אם אני רוצה את זה או לא רוצה את זה. אבל הרעיון הוא שלא משנה על איזה קו חשיבה אתה הולך, אתה תמיד צריך להתאמץ כדי להשיג אותו, אתה תמיד במאבק. כי המציאות מביאה לך לחשוב גם נגטיבי ואתה נלחם בה. המציאות מביאה לך אל תרצה ואתה נלחם בה. המציאות מביאה לך ואתה נלחם בה. נגיד לדוגמה, יש לך חרדות או פחדים או סתם, מה יש פחות מפחדים? חששות. ואז בן אדם נאבק בזה. הוא אומר, אם אני אהיה בלי פחדים, אני אהיה מאושר. וכאן רבי נחמן בעצם שינה את כל הקו חשיבה. אמר, זה לא משנה אם אתה בחרדה או לא בחרדה, לא משנה אם אתה בדיכאון או לא בדיכאון, לא משנה אם אתה סובל או לא סובל, לא משנה שום דבר. משנה מה הבנת. יש משהו מסוים, שאם תדע, עכשיו זה אפילו לא הבנה, כי ידיעה זה מעבר להבנה. ידיע כאילו אתה יודע את זה. הבנה, ידיעה זה משולש שלי. כאילו יש פה ניגוד. לא, באמצעות הכל אתה בסוף. הבנה זה להבין דבר מתוך דבר. ידיעה זה חד משמעי. נכון. כי הראשון זה חוכמה, אתה קונה חוכמה. אחר כך הבנה זה משהו אמר, אני מבין, הבנתי מהדברים של קראתי אצל רבנו נחמן. וידיעה זה כבר חד משמעי, זה אותו ידיעה שמביאה אותך לשלמות. בוא נסביר את זה עכשיו. מה שחסר לך ואתה מביא אותך לשלווה שלך. בוא נסביר את זה. להבין זה עדיין דבר שתלוי בדבר אחר. לדוגמה, אם תבין איך מרכיבים מטוס, לדוגמה, לא, כי זה תלוי במשהו, אם נגיד תבין איך מרכיבים מטוס, תהיה מאושר. עכשיו בוא נניח שזה היה נכון, אבל אם אתה לומד איך מרכיבים מטוס, אתה יכול, עכשיו כדי להבין איך מרכיבים מטוס, צריך להבין דברים אחרים. ואתה יכול... דברים כאקסיומות. יש ידיעות. לא, זה לא קשור לעכשיו. כדי להבין משהו, אתה צריך לפני כן להבין עוד דברים. אבל אתה יכול לאבד את ההבנה הזאת. כי אני מבין איך מרכיבים מטוס, רק בגלל שאני מבין איך עובד המערכת הזאת ואיך עובד... עכשיו, זאת אומרת שאם אני אפסיק להבין את התתים, אני לא אבין איך מרכיבים מטוס. אבל ידיעה זה משהו אחר. או שאתה יודע את זה, או שאתה לא יודע את זה.
כאילו זה לא, אתה משנה, לא משנה מה אתה מבין אפילו. אתה יכול להבין. זה לא סיבת עוצר. בדיוק, זה בפני, זה כן בפני עצמך. בהקשר של המטוס, איך היית מסביר מה זה ידיעה? אי אפשר לדעת. ידיעה זה משהו שבא מתוכך, שאתה לא צריך להוכיח שהוא נכון. מסביר, מסביר, מסביר. להבין, זה משהו שאתה יכול או להבין אותו, או לא להבין אותו. לדעת, פירושו שיש בתוכך משהו, שאם תגלה אותו, גילית אותו, ואם לא תגלה אותו, אז אתה לא גילית אותו, ולא משנה אם מה הבנת לנו. עכשיו, הידיעה הזאת של משהו, לא משנה שאתה קורא לו, זה רק כשאתה מגיע למאה אחוז, יש לך איזה אידיעה של משהו? בין. או שאתה, או ש... שנייה, כל עוד שלא קיבלת את ה... לא, לא, לא היית במאה אחוז של המשהו, של המסה קריטית, של הערך הסגולי, אין לך כאילו אידיעה. אתה הולך לחשבון בנק. אתה רואה כתוב 9999. אתה יודע אם זה מינוס או פלוס? לא. עד שלא תראה את כל המספר, לא תדע. נכון? אתה צריך בסוף לראות את הצ'ופצ'יק, רגע, יש לו צ'ופצ'יק או שם צ'ופצ'יקים, אם יש שניים לפלוס, אם זה מינוס. עכשיו בסדר, עכשיו בוא נראה... למרות שזה דומה, למרות שזה לא כל כך קטח, אם תראה קודם את הפלוס, אז אתה כבר יודע שזה פלוס על ההמשך, גם בלי שראית את כל המספר. כן, שאלה לפחד. רגע, תשאיר, רבי נחמן אמר משהו יפה, אמר, יש אור. למרות שאתה יכול לראות אגב, אם זה מהפלוס, אתה יכול לראות את זה שתי, ואז כפי תלך לנקודה. למרות שגם זה אתה כבר יודע שזה אור פלוס, לא משנה, עכשיו, רבי נחמן אמר כזה דבר, אמר יש אור, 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 שמש אור, יש אור שמאיר, העוצמה של האור, הוא יכול להאיר 1,000 עולמות. אם אנחנו כדור ארץ אחד, הוא מאיר 1,000, כאילו משהו מאוד גדול. אבל הוא אמר שהאור הזה, עכשיו אם אתה יהיה לך את האור הזה בחיים שלך, יהיה לך טוב. הוא אמר, אבל האור הזה, אי אפשר לתת לך אותו, אלא בבת אחת. זאת אומרת, או שאתה יכול להרים את האור, או שלא. נגיד, אני אומר, אתה כדי להיות מאושר בחיים, אתה צריך להיות מסוגל להרים בעניין. עכשיו, או שאתה יכול להרים אותו, או שלא. עכשיו, רבי נחמן אומר, אי אפשר לחלק את זה לחלקים. זה לא טוב, מה הבעיה? מה אתה רוצה שאני ארים בעניין? בוא ניקח את הבניין, אבן אבן ארים, ונהיה מאושר. לא, לא יעבוד אותך. או שאתה מרים את כל הבניין בבת אחת, או שאתה נפסד, או שאתה בחוץ, או שאתה לא באור. או הכל או כלום. זה סוג של מתנה, מה? זה סוג של מתנה גם. נכון, רגע, עכשיו רבי נחמן אמר, האור הזה אי אפשר להשיג אותו כאילו כולו, בבת אחת. כי חצי זה לא האור עצמו, זה כאילו האור, זה לא האור, אתה רוצה את הדעת, אתה חייב להיות שם. זה כמו, אתה יכול להיות כאילו סיני, אבל לא שאתה סיני או שאתה לא סיני. אתה אומר, אתה יודע, אני כאילו, אבל לא שאתה סיני או שאתה לא סיני. עכשיו, אבל מה רבי נחמן אמר? שיש תלמיד חכם. מה זה תלמיד חכם?